היי, מה שלומכם? אני עופר, לערוץ הזה קוראים גיטרה בקליק, ועוזר לכם להשתפר בגיטרה. היום בשיעור, אושר לדקה של אורי בן ארי, בואו נתחיל. תפסתי לימונית צהובה עד אליי, הבטחתי לך אני בא, אז אני בא מה שאנחנו צריכים לדעת בשביל לנגן בסולם המקורי של השיר, הקאפו, אתם יכולים לשים את שריג 3, כרגע אני מדגים את זה בלי הקאפו. אנחנו מתחילים בפריטה של השיר, לפני שניגע באקורדים, אני עושה דבר כזה, פעם, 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 זה דאון, דאון, אפ, אפ, דאון. בסדר? בואו ננסה לחזור על זה, דאון, דאון, אפ, אפ, דאון, זה המקצב הבסיסי של השיר, ואני אעשה את זה כל השיר אותו דבר. אם אנחנו רוצים לחכות קצת את התפקיד גיטרה שיש בתחילת השיר, זה כל פעם לקחת שני צלילים. אז אני אתחיל באקורד BM, אז החמישי והשני פתוח הזה. ככה, סירוגים. עכשיו זה בעצם אקורד EM אחרי זה, זה BM ו-EM. אז באקורד השני, מה שעשיתי, ניגנתי את השישי, ואז את השני. בסדר? אז בואו ננסה. זה ארבע פעמים. EM, חוזר שתי תיבות, ואז כל הדבר הזה חוזר עוד פעם. בואו נעשה את זה עם אקורדים עכשיו. חוזרים פעמיים, בסדר? עכשיו יש לנו מעבר לפזמון, שלושה אקורדים. נגמר הזמן. מה עשיתי פה? ניגנתי EM פעם אחת, FDS מינור פעם שנייה. מי שמתקשה עם האקורדים עם הברה, תלחצו פה בסרטון, תתאמנו על הסרטון הסבר הזה איך להשתפר בזה. EM, FDS מינור ו-BM. בסדר? זה המעבר. אז זה די פשוט למי ששולט כבר בברה. אם אתם מתקשים עם BM ברה ואתם רוצים לעשות BM בצורה יותר פשוטה, יש לנו את הצורה הזאת. לא, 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 לא. נשמע קצת פחות טוב. או את הצורה הזו. שזה בעצם BM 7, אבל גם אפשר להתחיל איתו. עדיף, נתרגל לזה. אנחנו עוברים לפזמון. תפסתי לי. אמרנו דאון, דאון. בסדר, זו הפריטה שלנו, אז זה G, A, B, M. עכשיו עשינו G, A, B, M, פעמיים, בואו נשאיר את זה ביחד, 1, 2, 3, 4, פעמיים B, M, עכשיו אני עובר ל-EM, שלוש פעמים G ו-A. G, A, G, A, G, A, ולנו BM, A, עוד פעם BM ו-A. זה למעשה כל השיר. אז אתם צריכים לשלוט פה תכלס ב-BM, שהוא יותר קשה. מתכוון למי שעדיין לא מצליח, ואת ה-FDS מינור. אז ב-BM אנחנו שמים גשר ככה, על עד החמישי, מיתר שני, מיתר שלישי ורביעי. בסדר? ו-FDS מינור, את אותו דבר אני יכול להרים אחד למעלה ולעזוב את האמצע. יכולים ללחוץ ככה. אם אתם מתקשים עם כל האקורדים כאן וכן רוצים ללמוד את השיר הזה, אתם תבדקו את הקישור למטה, יש פה קורס התחלה בגיטרה ויעזור לכם ככה איך ללחוץ, איך לנגן את הצלילים הראשונים בקלות, וזה יהיה לכם מאוד קל. אז אני מקווה שעזרתי לכם עם השיר הזה. אם אתם במקרה עדיין לא רשומים לערוץ הזה, יש פה המון המון חומר טוב שאתם יכולים להתקדם איתו, ואם בא לכם להתקדם עוד קצת, אז יש לי את הקורסים למתקדמים גם כאן, קופוני הנחה מיוחדים בשבילכם. חבל שתפספסו 50% הנחה על הקורס, אז כל הפרטים נמצאים למטה. אז נתראה בשיעורים הבאים.
נשמח לראות את הביצוע שלכם פה בתגובות לשיר הזה. אז תירשמו לערוץ, נתראה בסרטונים הבאים. ביי.